Today is gonna be epic because we are in פארק שרשרת. וכולם שואלים איפה לרכוב, אז חלק אומרים סוכר, חלק אומרים להב ורימון. אנחנו בחרנו בסינגל שרשרת של פארק שרשרת. בעיקרון המסלול מהווה שתי לולאות. כן? אקסי שכי 27/11/2020, כל השבוע ירד מלא גשם, ואנחנו רואים שפה באמת הקרקע נחמדה ולא אין בוץ שנדבק לגלגלים. החלופות באזור זה להב, רימון ובארי. האם החלופה הזאת טובה יותר? אתם תחליטו. לא סיימת את הזה? ריח של חצילים. מתחת לגשר מתחיל הלופ השני, לופ של עוד 14 קילומטר. פה הבנו שטעינו ועשינו את כל הסינגל הפוך. לימים קשובים. סיכום כללי לסינגל, אישית הקבוצה מעדיפה את בארי. עניין רב אין במסלול, אבל אפשר לעשות אימון אקסי ככה שאין אפשרויות רבות לרכב. אפשר גם לרכב בטיילת בת ים להרצליה, אבל פה יש את הקסם של היער חורש. מעבר לזה תחליטו אתם.